שלום, אני אסנת, אני קוסמטיקאית ויש לי מכון בכוכב יאיר. אני עובדת מזה קרוב ל-15 שנים. אני גם מורה לקוסמטיקה בבית ספר לקוסמטיקה. המכון שלי מתמחה במספר תחומים. התחום הראשון הוא טיפולי פנים לנשים, לגברים, לבני נוער, טיפולים לנשים בנושא אנטי-אייג'ינג, כתמים, קמטים, טיפולי יופי, רענון האור. תחום אחר הוא תחום הסרת השיער, ובמכון שלי אני נותנת מענה לכל הסוגים, החל משעבה ופילציה והסרת שיער באחת השיטות של אינפרה אדום. התחום הנוסף הוא תחום של המסה צלולית והצרת היקפים על ידי מכשיר של גלי רדיו. אחד הטיפולים המאוד מאוד מוכחים בתקופה האחרונה כנגד קמטים וקמטוטים ואור יבש זה נושא של ההזרקות. מגיעה אליי למכון רופאה שמזריקה סוגים שונים של חומרים, של צפיפויות ושל הזרקות, מוזמנת לבוא לקבל ייעוץ, לשמוע את מה שיש לרופאה לומר וכמובן להשתמש בשירותינו. שירות שאני נותנת פה במכון זה איפור לאירועים. לקוחות ונשים שמעוניינות להתאפר לפני אירוע, מוזמנות, כולל איפור ניסיון. בטיפולי הקוסמטיקה אני מסתמכת ומשתמשת בחומרים של מספר חברות שהחומרים שלהם מאוד איכותיים, שאני מאמינה גם באני המאמין והפילוסופיה של החברות האלה. במכון שלי יש סקין בר, מתנסים שם בחומרים שונים, חומרי טיפוח וטיפול לבית. לקוחה יכולה להגיע, לנסות את החומרים, להשתמש בה בעצמם ולהחליט אם נעים לה, מתאים לה. אני מקפידה על מקצועיות, על חדשנות, הן במכשור שאני עוסקת בו, שזה הסרת שיער וצלולית, והן בכנסים שאני משתתפת בארץ, בחול, כל הזמן לומדת ומתעדכנת, בשביל עצמי ובשבילכם. אני מזמינה אותך לבוא ולחוות גם טיפול חווייתי וגם טיפול שנותן תוצאות. להתראות, מחכה לך.